שלום לצופים. כמו שבשיעורים הקודמים דיברנו והתחזקנו ביחד על העניין של ההשגחה על כל דבר ודבר, בין שזה השגחה פרטית על כל איש מישראל, על כל אחד מאיתנו, ועל כלל עם ישראל ועל כלל העולם כולו. שלמה המלך כותב פסוק, הפסוק אומר רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. כלומר, מה הפסוק הזה מלמד אותנו? שאנחנו יכולים לתכנן הרבה תוכניות, לחשוב הרבה מחשבות, לעשות כל מיני דברים. זה יכול להיות בעניין של זוגיות, זה יכול להיות בעניין של פרנסה, אבל בסוף התוצאה היא תוצאה, עצת השם היא תקום. יש דבר שנקרא, כדי להבין את הדבר, כי אדם יכול לטעות ולחשוב, שאם הכל מהשם, אז אני לא צריך לעשות שום דבר, הכל מהשם, אני אשאר בבית, הקלה שלי תבוא, הפרנסה שלי תגיע אליי הביתה, לא. יש דבר שנקרא לפני מעשה, יש דבר נקרא אחר מעשה. לפני מעשה, תשתדל, תלך, תכנן, תשקיע, תבנה, תתפלל, הכל. התוצאה, תוצאה מהשם יתברך. ואנחנו צריכים בפרק הזה להתמקד ולהתחזק יותר בנקודה הזאת. התורה באה ומלמדת אותנו כל פרשת יוסף הצדיק והאחים שלו. האחים בחלומות של יוסף רואים שכאן יוסף הולך וכביכול בא להגביה את עצמו מעליהם, והשבטים רואים שהוא הולך לסכן אותם ומחליטים לשנות, לנסות שזה לא יקרה. ואז בפועל מה קורה? הם שמים אותו בבור, יוסף נמכר להיות עבד במצרים, יוסף מגיע לבית פוטיפר, ואחר כך בבית הסוהר. אבל סוף דבר, האחים בעצמם עזרו למה שהקדוש ברוך הוא גזר. רבות מחשבות בלב איש, לשבטים היו המון מחשבות, איך הם מצליחים לסכל את החלומות של יוסף. ומה הם עשו בפועל? הם בעצמם דחפו את הגזרה שנגזרה משמיים. המחשבות שלהם היו שזה לא יקרה, אז זה רבות מחשבות בלב איש. התוצאה, ועצת השם היא תקום. ולא רק זה, בסוף כשבאים השבטים, אחרי שהם רואים את יוסף, ויוסף מתוודע אליהם, והם נלחצים, מה עכשיו יוסף יעשה לנו? מה יהיה איתנו? אמר להם יוסף, אין לכם מה לדאוג. אתם חשבתם לרעה. הקדוש ברוך הוא, חשבה לטובה, הקדוש ברוך הוא, הפך את מה שאתם רציתם. אנחנו בטוחים שהמחשבות שלנו, הרצונות שלנו, זה מה שיהיה. לא. שלמה המלך אומר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. כלומר, השבטים היו בטוחים שבמה שהם הולכים לעשות, הם מסכלים את התוכנית שיוסף עולה לגדולה, ובסוף יוסף, הם פשוט דחפו ועזרו ליוסף להגיע למה שנגזר משמיים. אז, ולא רק כך, אלא גם השבטים, כשראו שיוסף מלך, הם נכנסו ללחץ, אולי יוסף ינקום בנו, אולי הוא ירע לנו. יוסף אומר להם, אתם חשבתם לרעה. הקדוש ברוך הוא חשבה לטובה. זאת אומרת שלאדם יכול להיות רצונות, שאיפות, מחשבות, אבל בסוף התוצאה היא של הקדוש ברוך הוא. אז מה זה מלמד אותנו? שאנחנו צריכים להשתדל, צריכים לחפש איך להצליח, איך להתקדם בחיים, איך להקים בית, משפחה, פרנסה, הכל נכון וטוב. אבל דבר אחד, תוצאה היא מהשם. ומה שהקדוש ברוך הוא, האמונה שלנו צריכה להיות חזקה, שמה שעושה לנו הקדוש ברוך הוא, זה לטובה. והדברים הם צריכים להיות באור של אמונה בהשגחה פרטית. כמו שאומר הרמב״ם, ב-13 עיקרים של האמונה, אדם צריך להיות חזק באמונה שהקדוש ברוך הוא מצוי, והקדוש ברוך הוא משגיח. מה יכול לעזור לנו? אנחנו היום בבוקר קמנו, כל אחד, אני, אתם, כל אחד מאיתנו, קמים בבוקר ואומרים, מודה אני, מודה אני לפניך.
מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. מה אנחנו אומרים? תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שהחזרת לנו היום את החיים, את הנשמה, את החיות, להמשיך לעוד יום אחד שלם. אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו יום של חיים, שאר הדברים זה לא ביד של הקדוש ברוך הוא? אנחנו מאמינים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מחיה אותנו. למה לא נראה לנו שאנחנו גם כן מתפרנסים מידו? הזיווגים שלנו מידו, הפרנסה שלנו מידו, חינוך הילדים שלנו, הכל ממנו יתברך. אז כדי שאנחנו נבין את את הדברים הנפלאים האלה, אני רוצה לחזק את הדברים בסיפור. אנחנו משתדלים תמיד בכל סדרה, בכל אחד מהשיעורים, לספר סיפור שממחיש כמה לפעמים הדברים שנראים בעינינו כדברים שהיינו באמת בקלות היינו מוכנים לוותר עליהם, לפעמים שמהם יש לנו תוצאות טובות, מהם יש לנו את ההצלה. אמרנו באחד הפרקים קודם, אמרנו עץ הרע היא ליעקב וממנה יבשע. מהצרה עצמה לפעמים באה ישועה. אז זה לא צרה, הצרה היא באה בשביל הישועה. אז להפך, אנחנו צריכים לראות את הצרה כטובה לנו. אז אמרנו שנספר סיפור שהיה באחד המחנות בתקופה שהייתה באירופה, תקופה הקשה של עם ישראל, תקופה שאנשים היו שם באחד המחנות במשך כמה שנים. בוקר אחד מכנסים את כולם מוקדם בבוקר ואומרים להם, תשמעו, אנחנו יודעים שבימים הקרובים אתם עתידים להשתחרר. אנחנו יודעים שכל בעלות הברית, ארצות הברית, אנגליה, כל המדינות עומדים להגיע לכאן ולשחרר אתכם. לנו חשוב דבר אחד. מה חשוב לנו? שתזכרו אותנו לטובה, שישאלו אתכם איך היינו, איך התנהגנו אליכם. חשוב לנו שתדברו עלינו טוב. אז היום החלטנו לפנק אתכם. פשוט לא אמין. מה לפנק? הביאו למחנה סלים של לחמניות טריות. פשוט דבר ששנים הם לא ראו. היה שם מצב לא פשוט, ממש מצב קשה מאוד, לחם יבש ובקושי. ולחמניות, הלחמניות עדיפו ריח, ניחוח, והתחילו לסדר אותם בשורות, אבל הם אמרו, תבטיחו לנו שאתם, ישאלו אתכם איך אנחנו היינו איתכם, איך התנהגנו, תדברו עלינו טוב, ספרו שאנחנו היינו, חיבדנו אתכם, דאגנו לכם. אמרו להם, בסדר גמור, רק תתנו לנו את הלחמניות. והנה מסדרים אותם בתורים, וכל אחד עומד בתור שלו. היהודי שמספר את הסיפור הזה, עומד בתור, הוא רואה שיש מספר לחמניות בודדות האחרונות בתוך הסל. הוא סופר את הלחמניות, והוא גם סופר כמה אנשים לפניו, והוא לא בטוח שמה, הוא לא בטוח שהוא יזכה גם בלחמניה. והוא ממש עומד כאן, והוא מתפלל שגם לא תהיה לחמניה, גם לא יישאר לחמניה. והנה הוא מגיע והוא מקבל, אמנם לחמניה קטנה, אבל הוא מקבל לחמניה, דבר שהוא לא ראה 5 שנים. כל כך שמח, והוא אומר, זכיתי בלחמניה האחרונה. אבל לפתע הוא מסתכל בצד, והוא רואה שבצד יש עוד סלי לחמניות. וגם אלה שמאחריו גם יקבלו. הוא עולה במחשבתו, רגע, אני קיבלתי לחמניה קטנה. למה שאני לא אקבל עוד לחמניה? והוא החליט להסתיר את הלחמניה הקטנה שהוא קיבל, ובמקום ללכת לאיפה שקיבלו, הוא אומר, אני אעבור אחורה ויעמוד שוב פעם בתור. והוא מתחבר לתור, והוא עומד, והוא גם מתפלל הרבה, שלא יתגלה הדבר הזה. והוא פשוט, הוא ממש בהתרגשות, מחכה, והנה מגיע התור שלו,
והוא מקבל לחמניה נוספת. והוא כל כך מתרגש, והוא כל כך שמח, והוא פונה הצידה, והוא מתחיל עכשיו לחשוב איפה הוא הולך לאכול את הלחמניה הראשונה. כשהוא הולך לצד, פתאום הוא מרגיש שמישהו לופת את צווארו. והוא לא יכול להזיז את הראש, הוא פשוט לא, הוא לא מצליח לראות מה מדובר. באיזושהי צורה הוא הצליח להשתחרר, והוא מסתכל, הוא רואה אומנם אדם ענק, כן? מבני הענקים, אבל הוא רואה שהוא אחד האסירים שבמחנה. אומנם לא אסיר יהודי, הוא היה אסיר רוסי, אבל מה פתאום הוא לופת אותו בצורה כזאת, ואז אומר לו אותו אסיר את הלחמניות שלקחת. אומר לו, מה? אני בשום אופן לא נותן את הלחמניות. הלחמניות האלה הם שלי. אומר לו, אתה נותן או לא? הוא אמר לו, לא. הוא גרר אותו לתוך צריף, הצטרפו אליו שתי בריונים, והם פשוט הפליאו בו מכות רצח. נתנו בו מכות. והוא פשוט זב דם. והוא אומר, ריבונו של עולם, אם רצית לקחת אותי, 5 שנים היו כל כך הרבה הזדמנויות, למה עכשיו? ועם השאלה הזאת הוא איבד את ההכרה. נלקחו ממנו הלחמניות, והוא פשוט, הם עזבו אותו כי הם היו בטוחים שהוא מת. וכך הוא איבד את ההכרה שלו. עברו כמה שעות טובות, הוא פוקח את העיניים, הוא רואה בחוץ שמש, הוא שקט שאי אפשר לתאר אותו. 5 שנים הוא לא זוכר פעם אחת שהוא במחנה, שהוא קם בבוקר והיה שמש. היו מעירים אותם ב4 בבוקר, מסדר, מי שנעדר יותר לא קם. והוא לא מבין, שמש זורחת בחוץ, ושקט שמעולם לא היה כזה דבר. לקום הוא לא יכל, כי הגוף שלו היה מפורק מהמכות. אבל הוא זוכה לחוצה, ואז נגלית לפניו תמונה מחרידה ומזעזעת. כל אנשי המחנה, שרועים מתים. כל הלחמניות שאכלו, כולם היו מורעלות. היחידי שניצל זה הוא. המכות שהוא קיבל והלחמניות שנלקחו ממנו, זה היה כדי להשאיר אותו בחיים. מה היה קורה אם הוא היה אוכל את הלחמניות? מה שקרה לכולם היה קורה גם לו. אז לפעמים מקבלים מכות, שזה נראה לנו מכות. המכות האלה שהוא קיבל השאירו אותו בחיים. לפעמים לוקחים לנו דברים, אנחנו מפסידים דברים. היה לנו נזק מסוים. אנחנו לא מבינים כמה זה לטובה. מי יודע בחשבון שמיים, מה הדבר הזה שלקחו מאיתנו, פדה מאיתנו. אנחנו לא יודעים. אם היינו יודעים, היינו שמחים. הנה היהודי הזה, אם הוא היה יודע שהמכות שהוא מקבל זה כדי להשאיר אותו בחיים, הוא היה שמח או היה מתלונן? היה שמח. לכן אנחנו צריכים לחזק את עצמנו באמונה. יש לנו אבא טוב בשמיים. אבא שמחזיר לנו את הנשמה. אותו אבא שמחזיר לנו את הנשמה, זה אבא שגם מפרנס אותנו. שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. זה הקדוש ברוך הוא שמזווק זיווגים. אם משהו מתעכב, סימן שזה לטובה. חז"ל אמרו, כל עכבה לטובה. צריכים אנחנו לחזק את עצמנו בכל דבר ועניין, בכל צעד ושעל, שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה, לטובה שלנו, לטובתנו כל החיים. ואנחנו, כשנחיה באמונה הזאת, כשנעביר את הידיעה הזאת לדרך חיים, אז נזכה לחיים טובים וחיים מאושרים, חיים שלווים, חיים שיש בהם אמונה והצלחה לכל הציבור היקר, מאזינים היקרים, הצופים היקרים, שיהיה בשורות טובות. תודה רבה לכם.